זהו אוסף הטילונים שברשותי, הראשון מ-1963, זה מ-1970, זה 73, זה 64, זה 70, וזה הכי חדש, 77. זה כל האוסף, 6 יחידות טילונים, חיפשתי אותם מאלף עד תף, קיבלתי אותם מחברים, מקיבוצים, מושבים, וזהו, פשוט נפלא. כל זה תוצרת הארץ, כחול לבן. קיבוץ צורעה, הוא ייצר אותם מ-1958 עד 78, וזה שאריות שנמצאו בארץ וגם בקיבוץ דליה, כולם עם רישיונות, עברת בעלות על שמי, וטוב, זה מצב טוב, זה על הרמה.